תעלה. אוקיי. תמשיך רון, יאללה. יאללה, תן בריקוד, זה רציתי. לא ריקוד זה מסע. הוא מכניס את פה בפנים. אני בוכה פה בצחוק, אני אומר. רון, חיביתי את המוזיקה לפני שעה ככה. למה אתה לא רוקד לפי הקצב? למה? לא בקצב? לא? הקצב הולך אחר. יאנו מה, פתאום מחליף ביט, איזה גרוע. רון, יש לך נו פארקינג, תצא מהברקס זה, אין ברקס. אני לא מתחיל. רון, תקפוץ רגע, תעשה איזה בלעד, צימשי בלעד. Рон, подпрыгни боком вот так вот, как Тимати, давай. Рон, как Тимати, блядь, подпрыгни. Пиздец, слышишь, блядь. Я охуеешь нам это делать. רון, לא נמאסת, למה אתה רץ עליי? רציני, אני בחוץ כבר. מה, אתה מנקה את הרצפה? הריקוד הזה של הרצפה, כן? וואי, אתה פאקינג איתו. טוב, אוקיי, תשמור את זה. תשמור את זה, נעלה לזה פייסבוק. תביא לראות.